עכשיו אולי זה הזמן להגיד אחד שאוכל הרבה פירות הוא לא ירגיש צורך לאיזשהו חטיף שוקולד או משהו מתוק, אלא אנחנו יותר, יכול להגיד על עצמי לפחות, אני לפחות מרגיש יותר את הצורך במלוחים. אוקיי? אצלי הגוף ממש דורש מלח, ולכן תראו מה עשיתי, יש לי פה מלח גס ואני פשוט מאוד טוחן אותו, פשוט מאוד בגלל שבמלח רגיל יש כל מיני מייצבים וכל מיני כימיקלים, אז את זה אני אשים אחר כבוד במקומו. ואצלי הדחף הוא פשוט מאוד הגוף מרגיש צורך במלח, והסברתי שלפי דעתי הסיבה היא כיוון שהפירות כיום לא מדשנים אותם כראוי. אף אחד לא מחזיר את הקליפות באמת חזרה לשדה, וזה בעיה גדולה. מדשנים את זה בדברים רחמנא ליצלן שלא תדעו מצרות, ולכן הפירות היום רק נראים כמו פרי, הוא לא באמת חזר דרך שורשו להיות פרי מחדש, אף אחד לא החזיר את הקליפה. ולכן כיום אנחנו מרגישים צורך מבחינה מסוימת לאכול מלח. זה קצת מזכיר לי את הפסוק על כל קורבנך תקריב מלח, אני ממש מרגיש צורך במלח. באופן טבעי יש מלח במי קוקוס, במי קוקוס באופן טבעי יש מעט מלח כדי לאזן את המתיקות כנראה, או פשוט מאוד שמתי לב לזה שיש, אני מרגיש בזה את, אם אני אוכל נגיד משהו מאוד מתוק, איזה מלון או מנגו, בננה, אגס, ומיד אחריו מי קוקוס, אני מיד מרגיש את ההפרש שבמי קוקוס יש מליחות כלשהי. זה מליחות טעימה, מאזנת את המתיקות, מה שאומר שבאופן דיווי אנחנו כן היינו אמורים לקבל נטרן באכילה מהמי קוקוס. כרגע אין לי מי קוקוס, אז אני מוסיף את המלח הזה באופן יזום, וגם כשהייתי שותה מי קוקוס הם היו מי קוקוס מפוסטרים והייתי צריך להוסיף מלח, מכיוון שלא היה שם מספיק, הייתי, הרגשתי צורך, פשוט מאוד מרגיש צורך, הגוף דורש מלח. טוב, אז זהו לבינתיים.